מקצוענות. חדשנות. דיוק. ברוכים הבאים לפוליבה. בשלושים השנים האחרונות הפכנו ממפעל משפחתי קטן לחברה הגדולה והמתקדמת בישראל לייצור, יבוא ושיווק חומרי גלם לענף האפייה והמזון. מרכז החברה ממוקם באזור התעשייה ברמלה וכולל את משרדי המטה, חנות המפעל, מרכז ההדרכה, מפעלי הייצור, בתי הזיקוק לשמן, המחסן האוטומטי וצי מסעיות החלוקה. המומחיות שלנו היא ייצור מרגרינות ללא טרנס, במגוון רחב של נוסחאות המותאמות לדרישות הלקוח. שמנים נקיים וטריים המזוקקים בבית הזיקוק שלנו, משפרי אפייה, תערובות מוכנות לאפייה, מליות, מחיות פרי, ריבות, ממרחים בטעם שוקולד, שוקולד אמיתי, קצפות ועוד מגוון רחב של מוצרים המיוצרים בהתאם לתקנים ישראלים ובינלאומיים מחמירים. בין לקוחותינו נמצאות חברות כגון אוסם, שטראוס, יוניליבר, מאפיות, קונדיטוריות, רשתות שיווק ומזון, וכמו כן אנו מייצאים את מוצרינו לארצות הברית ולאירופה. מאזור זה יוצאים המוצרים באמצעות מערך הפצה ממוחשב כלל ארצי, הכולל רשת סוכנים ונהגי חלוקה של פוליבה. המחסן האוטומטי שלנו מכיל 3,000 משטחים, הוא פועל ללא מגע יד אדם ומאפשר לחברה להעניק לכם שירותים ברמה הגבוהה ביותר. אנו שומרים על גמישות תפעולית ומספקים שירותנו 24 שעות ביממה. פוליבה שלום, אפשר לעזור. לקוחותינו יכולים לבצע הזמנות עד השעה 8 בערב ולקבל את הסחורה כבר למחרת בשעות הבוקר המוקדמות. החברה מתגאה בשירות המהיר ביותר ללקוח, כי בסופו של יום אנחנו כאן בשבילכם. חדשנות, גמישות ושמירה על דיוק, זה שם המשחק. במחלקת ומעבדת הפיתוח והטכנולוגיה, אנחנו מפתחים מתכונים ונוסחאות ויכולים להתאים מוצרים חדשים לצרכים שלכם ולשכלל כאלה שכבר קיימים. אנחנו דואגים שתקבלו את המוצרים שלנו בדיוק כמו שאתם מכירים ורוצים אותם. כך תוכלו להיות יותר תחרותיים, לפתח מוצרים חדשים בעבורכם ובעבור הלקוחות שלכם ולהמשיך ולצמוח. פוליבה מהווה מאז הקמתה מרכז מידע ותמיכה מקצועי לכלל לקוחותיה בתעשיית האפייה והקונדיטוריה. לחברה, קונדיטורים ואנשי מקצוע המובילים והטובים ביותר בענף המזון, אשר מחויבים לתת עזרה והכוונה צמודה לכלל לקוחותינו ולצרכיהם. אך בפוליבה לא עוסקים רק בעשייה העסקית. אנו רואים את העובדים העוסקים במלאכה כנכס החשוב לנו ביותר, ואת התרומה לקהילה כערך עליון, וגאים להעסיק עובדים מאוכלוסיות שונות ומגוונות אשר מלווים את החברה מאז הקמתה. פוליבה, תמיד לשירותכם.